רבי יהודה הנשיא קיבץ את כל השמועות וכל הדינים וכל הביאורים והפירושים ששמעו ממשה רבינו ומה שלמדו בית דין של כל דור ודור בכל התורה כולה, על פי הכללים שנמסרו, 13 מידות שהתורה נדרשת בהם, וזה מה שלמדו בית דין בכל דור ודור מעבר למה שעבר בקבלה ממשה רבינו. רבי יהודה הנשיא קיבץ את הכל וחיבר מהכל ספר המשנה. המשנה כוללת פירושים מקובלים ממשה רבנו, או שאפשר ללמוד מהם רמז מהכתוב באחד משלוש עשרה מידות. וגם הלכה למשה מסיני שאין לזה רמז במקרא, וגם דברים נוספים שנלמדו על ידי שלוש עשר המידות שהתורה נדרשת בהם ולא הייתה בהם קבלה ממשה. ובנוסף להכל, המשנה כוללת גם גזרות וסייגים שגזרו חכמים, וכל מיני תקנות בין אדם לחברו. רבי יהודה הנשיא שיננו לחכמים ברבים, ונגלה לכל ישראל, וכתבו כולם, וריבצו, הכוונה, הרביצו תורה בכל מקום, כדי שלא תשתכח תורה שבעל פה מישראל. עכשיו כותב הרמב״ם, מה הטעם לכך שרבי יהודה הנשיא החל לכתוב את המשנה. ובלשון הרמב״ם, ולמה עשה רבנו הקדוש כך, ולא הניח הדבר כמות שהיה? היינו שהיה איסור לכתוב את התורה שבעל פה, וזה עבר מרב לתלמיד, שלא באופן של כתיבה לרבים. הרמב״ם עונה, לפי שראה רבי יהודה הנשיא, שתלמידים מתמעטים והולכים, והצרות מתחדשות ובאות, ומלכות הרשעה. פושטת בעולם ומתגברת, וישראל מתגלגלין והולכים לקצוות. חיבר רבי יהודה הנשיא חיבור אחד, להיות ביד כולם כדי שילמדו במהרה ולא יישכח. וישב רבי יהודה הנשיא, רבנו הקדוש, כל ימיו הוא ובית דינו, ולימד המשנה ברבים. וגם יש טעם לזה מצד רוח הזמן שהיה בו רבי יהודה הנשיא, שמלך רומי היה אז אנטונינוס, והיה לו חיבה גדולה לרבי יהודה הנשיא, וזה אפשר לרבי יהודה הנשיא להביא אליו את התלמידים מקצוות הארץ, ולשמוע מהם את השמועות שהם קיבלו מרבותיהם, ועד משה רבינו. ועל פי זה הוא סידר את המשנה. והיה היתר מיוחד לרבי יהודה הנשיא לכתוב את התורה כדי שהתורה שבעל פה לא תשתכח. כמו שכתוב בתהילים קי"ט, עת לעשות להשם הפרו תורתך. עד כאן ביאר הרמב"ם כיצד רבי יהודה הנשיא קיבץ את כל התורה שבעל פה, ומה הטעם לכך שרבי יהודה הנשיא קיבל היתר מיוחד לכתוב את התורה שבעל פה וללמדה מן הכתב ברבים.